מהיום, בלינק היא הרבה יותר מאפליקציית השקעות. בלינק הופכת לדרך חיים. לא משנה באיזה שלב אתם נמצאים בחיים, השקעה צריכה להיות קלה ופשוטה. כשנולדים ילדים, טבעי שתרצו לדאוג לעתיד הפיננסי שלהם. וזה בדיוק הזמן להכיר את בלינקידס, תוכנית השקעה אוטומטית לילדים שלכם ישירות מהחשבון שלכם. הגדירו תדירות שבועית או חודשית, עקבו אחר קצב הצמיחה ובצעו התאמות והפקדות מתי שרק תרצו. ומה הכי כיף? שאפשר ליצור כמה תוכניות חיסכון שתרצו עבור כל אחד מהילדים. בקרוב תוכלו להזמין את סבא, סבתא וכל המשפחה, אפילו חברים, לקחת חלק בהשקעה. מה יותר טוב ממתנות יום הולדת שהן השקעה לחיים? בהמשך הדרך הם יוכלו לעקוב אחר החיסכון שלהם בחשבונות לצפייה בלבד, וכך ללמוד על עולם ההשקעות ולצבור ביטחון והבנה פיננסית. כי בעתיד, תוכנית החיסכון שלהם תהפוך לחשבון השקעות שהם יוכלו לנהל בעצמם. ומי יודע, אולי יום אחד הם יפתחו חשבון השקעות גם לילדים שלהם. בקיצור, אפשר להשקיע כמה שרוצים, באיזה קצב שרוצים, ולכמה ילדים שרוצים, מעכשיו. בלינק, אפליקציית השקעות שהיא גם דרך חיים.